מה כתוב בתורה? ויצמד ישראל לבעל פאור ואי חרף אדוני. אומר רש"י, שלח בהם את המגפה. אין מגפה סתם בעולם, אין דבר כזה מגפה בעולם. רק אבם חושב שיש מגפה סתם בעולם. מגפה רבותיי באה ממצמד ישראל לבעל פאור. כשנצמדים לאבון הזה בנות מואב, שזה גויות או כל דבר שקשור לדבר הזה, באים כל המגפות, כל התאונות, כל המחלות. דו לכם אך ורק מהדבר הזה. כל הדברים הקשים שחז ושלום באים ליהודי בכלל עם ישראל או בפרט לעצמו, אך ורק מהדבר הזה, אך ורק מאבון בגן הברית. אתם צריך לחשוב, אוי ובוי לי אם אני חס ושלום אהיה מאותם אנשים שפוגמים ולא עושים תשובה בדבר. אוי ובוי לי. כאשר יהודי מסתכל והוא מחפש מהלב שלו להסתכל על בחורות, לא תתורו אחרי לבבכם, זה האיסור דאורייתא. אחרי לבבכם, זה רבותיי האיסור שלי דאורייתא. לא תרצח, לא תגנב, לא תתורו. אלא אומר רבי המעד הבא תארת הקודש, כשיהודי הולך ברחוב ורק פעם אחת, פעם אחת עמד בניסיון של שמירת העיניים באחת מעינייך, פעם אחת תן לי הכי יקר שמירת העיניים שלך לבבתני, באותו רגע השם יתברך שוכן לך בתוך הלב, באותו שנייה מי זאת עולה מן המדבר, באותו רגע שאתה שומר על העיניים השם נכנס לך עמוק בלב, באותה שעה יש לו בשמיים עת רצון שנעילה של יום הכיפורים השתבח שמו לעד. תראו מה זה, מה שאתה מבקש תקבל. כשיהודי הולך ברחוב ושומר על העיניים שלו, מה הוא עושה באותה שעה? הוא מחזיר 100 אנשים בתשובה, שיהיה להם הרהורי תשובה בלב, השתבח שמו לעד. תראו מה זה רבותיי שמירת העיניים. אדם שומר על העיניים, 100 אנשים מעריכים תשובה. תדע בני לבך לי. איך? אתה רוצה לתת את הלב שלך? אתה רוצה לתת את הלב לקדוש ברוך הוא שיכנס בך בתוך הלב? תדע בני לבך לי עיניך דרכי תיצורנה. כשאתה הולך בדרכים, אתה הולך בחבות, שמור על העיניים שלך, אני נכנס לך באותו רגע בלב. אתה שומר על העיניים, אתה מציל לאלפי אנשים בעם ישראל. אדם שפגום בברית רבותיי, רחמנא ליצלן, ולא עושה תשובה, השתבח שמו לעד, הכל נופל. הוא מאכיל את הסדרה אחרה, אומר הנועם מלימך. אם האדם רוצה באמת לשמור על העיניים, ויזמנו לו לשמור על העיניים, מה צריך לעשות? להיות רציני בדבר, להיות אמיתי עם השם יתברך. ברגע שיזדמן לך אישה ואתה מסתכל עליה, אתה מוריד את העיניים, אומר על שיח הקדוש, מה זה נקרא? אונס. אבל פעם שנייה שאתה מחפש מהלב להרר, להסתכל, ואתה מחפש מהעיניים שלך לבוא להסתכל על הבחורה, זה נקרא בגדר מה שכותב הרמב״ם, אתה מביט ביופיה. אסור. מה זה? להביט ביופיה רבותיי, זה איסור דאורייתא. כשאדם מסתכל על הבחורה, אדם מסתכל על אישה ואומר בליבו, וכי קרבתי אצלה וכי בעלתי אותה, זה מראה שהוא הולך בדרך עקובה, זה מראה שהלב שלו כבוי. איך האדם יודע אם הלב שלו דלוק להשם יתברך? זה בני לבך לי עיניך דרך תיצורנה, שמירת העיניים זה הראש והראשון לכל הדברים בעבודת השם, שמירת העיניים.